נפתח עם הציורים של דנה שבן, שלום. היי טל. התחלת לצייר בגיל 5 וחזרת לציור בגיל 55. כן. מה היה באמצע? אז זהו, שפשוט הייתה לי איזושהי חוויית ילדות שאולי מסבירה את ההפסקה שעשיתי בין תקופות הציורים. מה שקרה זה שפשוט בבניין, איפה שגרנו בברזיל, בסן פאולו, איפה שנולדתי, יצאתי באיזשהו יום לחדר המדרגות והתחלתי לצייר ציור פשוט עצום על כל הקיר בין השכנים לבין הדלת שלנו, בין שתי הדלתות. וואו. ואימא שלי פשוט הגיעה והיא פשוט הזדעזעה מהדבר הזה שאני עושה, בגלל שזה לא במקום מתאים, וניסתה בכל כוחה פשוט למחוק את הציור. ואני רוצה... זה הכניס אותך לאיזושהי טראומה? כן, בדיוק כך. ואני רוצה לציין שאני מאוד אוהבת את אמא שלי, בת 87 היום, ואנחנו ביחסים מצוינים, והיא גם מאוד אוהבת את הציורים. אבל באותו רגע אני לא הייתי קיימת. אבל לא מציירים על קירות בבניין, נכון, בלי רשות של מבוגר, נכון, אחראי, כן? נכון. ובאותו רגע פשוט היא הייתה כל כך... בשוק, כן, מצערת. כן, והיה צער מסוים שאני לא רציתי לחזור ולהביא לצער כזה. אז אני הבנתי מה שנקרא, שאני לא צריכה לצייר. וזהו, שאחרי הרבה מאוד שנים... 50 שנה בערך. כן, בדיוק. כן. בעלי שהוא עורך דין במקצועו, עשה שיפוץ למשרד. והוא אמר לך, תציירי על מה שאת רוצה, אני אוציא אותך מזה בבית משפט, אל תדאגי, לך תציירי בכנסת על הקירות. משהו כזה, אפשר לומר, כן. אבל זהו, שהוא פשוט, אני אומרת לו, אני אצייר את הציורים למשרד. הוא אומר לי, מאמי, הרבה דברים טובים את עושה, אבל לצייר לא ראיתי אותך כל עשרות השנים שאנחנו ביחד. אמרתי, אתה יודע מה, אני אעשה, אם יראה לך טוב, אם לא, הגיוני, משרד חדש, זה לא... קניתי, הלכתי בקטן, קניתי קנבס 2 מטר. זה קניתי, בקטן? כן, בקטן. צבעים, אקרילים. ופשוט עמדתי מול הקנבס וזרמתי עם זה. והוא בא הביתה, אני אומרת, בוא תראה מה עשיתי. הוא מסתכל ואומר, וואו, אני לא מאמין, אני ממש אוהב את זה. לקח את זה למשרד, בינתיים יש לו כבר 5 ציורים שלי תלויים שם. איזה יופי. ואנשים התחילו להיכנס ולהגיד, מאיפה הציורים, מי צייר והכל, ומה, יש לה אתר אינטרנט, יש לה אתר אינטרנט, אז הוא אומר, תשמעי, אני מציע שתעשי אתר אינטרנט, זאת אומרת, זה מוצא חן ממש בעיני אנשים. איזה סיפור. והקמתי אתר אינטרנט, ואני יחסית די בהתחלה של הדרך, כי אני רק 1.5 שנה בעצם מציירת, ואני מאוד מאושרת מהעשייה. זהו. איזה יופי, איזה כיף. את מציירת, אני רואה שזה ציור מאוד מאוד זורם. אני מאמינה שאת לא ממש מתכננת מה הולך להיות, אלא את זורמת עם הצבעים, עם הטקסטורות, עם הצורות, מה שבא לך באותו רגע? כן, ממש כך. אני ממש לא מתכננת את זה, ואני עומדת מול הקנבס, זה מין רגע כזה קצת... להגיד קדוש זה קצת מילה גדולה. ממש לא, באמנות אין דבר כזה מילה גדולה. אז זהו, זה מין קסם כזה, ואני יכולה לחשוב אולי מה אני הולכת לעשות, אבל באותו רגע זה ממש מתהפך. המרקמים, הצבעים, ואני עובדת עם מכחולים ועם הידיים, המון עם הידיים, וזה ממש איזשהו משהו שלא תכננתי שיבוא לי בשלב זה בחיים, פשוט, ואני מאוד, מאוד שמחה על זה, כן. איזה? כיף זה. זה באמת כיף. שבעצם את חזרת לאהבה הראשונה שלך, לאהבת הילדות. כן, ואני באמת, לא היו לי שום תכנונים, וגם כשאמרתי לבעלי, בואי אני אצייר לך, אני לא יודעת מאיפה זה בא לי באותו רגע, אני לא יודעת, ואני באמת עסקתי גם במשחק בזמנו, אני בוגרת בית צבי, אבל הרבה שנים אני כבר לא שיחקתי. די מיציתי את זה בזמנו. וכעת אני באמת בעניין של האבסטרקטים. אבל את מוכיחה שאין מאוחר או מוקדם באומנות, ומי שרוצה, איך אפשר להגיע אלייך? יש את האתר אינטרנט, כן? www.danashaban.com. יש גם את עמוד הפייסבוק שלי. נפלא. שיהיה המון בהצלחה. תודה, תודה. ותמשיכי לקשט לנו את העולם. תודה, המון תודה. תודה רבה.